ב-1977 התרחש המהפך הפוליטי בישראל, כשהליכוד עלה לשלטון בפעם הראשונה מאז הקמת המדינה. אבל את הסימנים לכך היה אפשר לראות לא פחות ולא יותר על מגרש הכדורגל. ב-1976, שנה לפני המהפך, בית"ר ירושלים, קבוצה שעד אז לא ממש החשיבו אותה בין הגדולות של הכדורגל הישראלי, זכתה בפעם הראשונה בתואר כשניצחה את מכבי תל אביב בגמר גביע המדינה. זה נראה כאילו תלוש ולא ממש קשור, אבל העובדה היא שבית"ר ירושלים היא המייצגת האמיתית של הכוח שהעלה את הליכוד לשלטון. הסימנים לכך נראו עוד 3-4 שנים לפני כן, מיד אחרי מלחמת יום כיפור, כאשר בירושלים עצמה, בעניין הפרטי הפנימי הזה של ירושלים, שעד אז הייתה בשליטה של הפועל ירושלים, בפעם הראשונה בית"ר ניצחה את הפועל, אפילו פעמיים, עם כוכב צעיר בן 17 בשם אורי מלמיליאן, והפכה להיות הקבוצה המוליכה בעיר. בישראל הגדולה עוד לא ממש קלטו את גודל הרגע ואת השינוי האמיתי שקורה, אבל כל מי שמבין קצת בכדורגל יודע שהוא יכול הרבה פעמים להסביר דברים הרבה יותר גדולים ממנו, דברים שקורים ברומו של עולם. ספר שיצא לאור בארצות הברית לפני מספר שנים בשם הכדורגל, איך הוא מסביר את העולם, בעצם עומד על העניין הזה ומביא הרבה מאוד דוגמאות מכל רחבי העולם. אם אנחנו מדברים למשל על היריבות הגדולה בין הקתולים והפרוטסטנטים בגלזגו, זה אפשר להבין ביריבות האדירה בין שתי הקבוצות שמייצגות את הדתות האלה, את האנשים שמחלקים בעצם את בירת סקוטלנד, או העיר הגדולה של סקוטלנד, האוהדים של סלטיק, הקתולית מצד אחד, האנשים שהביאו בעצם את הקבוצה הזאת מאירלנד, ומהעבר השני, הריינג'רס, הכחולים, הפרוטסטנטים, שממשיכים כמובן את הקו של המלכה מלונדון. אנחנו מדברים על פוטבולוגיה, על קורס שאנחנו כבר בשנה השלישית שלו, קורס שבעצם מספר את סיפור הכדורגל, או יותר נכון של כל מה שמסביב לכדורגל. אנחנו מדברים על המשחק הפופולרי ביותר בעולם, משחק שחוצה גבולות, חוצה עמים, חוצה דתות, יבשות, גזעים ומינים, אבל בסופו של דבר הכוח שלו והסיפור האמיתי שלו הוא לא מה שקורה במגרש עצמו, אלא כל מה שקורה מסביב למגרש. אם אנחנו מדברים על הפוליטיקה שהיא חלק בלתי נפרד מההיסטוריה של הכדורגל, אנחנו מדברים על הכלכלה, אם אנחנו מדברים על יריבויות פנים שבטיות אפילו, על גזענות שאפשר לראות את המוטיבים שלה בכל מיני אינסידנטים במהלך ההיסטוריה של הכדורגל, מלחמות שפרצו בגלל הספורט הזה. אבל בסופו של דבר, מה שמאחד בעצם את העיסוק שלנו במהלך ההרצאות של פוטבולוגיה הוא אהבה למשחק, כי אתה לא יכול להתעסק בכל מה שסובב את הכדורגל בלי לאהוב את המשחק עצמו. והדבר היפה בקורס הזה באמת שמגיעים אנשים מכל רחבי הקשת, צעירים, מבוגרים, גברים ונשים, אנשים שאוהבים את המשחק ורוצים לדעת יותר, רוצים לדעת על המקורות שלו, רוצים לדעת על מקומות שונים ומשונים בעולם, בדרום אמריקה ובאפריקה ובאירופה ובאוסטרליה ובאסיה, איך בכל מקום רואים את המשחק הזה, הפשוט הזה, העממי כל כך, אחרת. ובסופו של דבר, למרות השוני בכל מקום בעולם, בסופו של דבר זו השפה הבינלאומית הברורה ביותר.